מה המצב חברים? אנחנו שמחים להציג לכם את המוניטור טכנאים OTDR החדש שלנו, שמאפשר לכם לעשות מלא דברים מבחינת סיבים אופטיים, רשת, מצלמות. הוא כולל מסך מגע 5.4 אינץ', IPS, פרוב, צלצלן ואביזרי חיבור שונים. הוא יכול לבצע בדיקת OTDR, שזה מאפשר לנו לדעת מה קורה עם הסיב שלנו מבחינת מרחק, איכות חיבורים או הלחמות, כיפוף יתר וצורות אחרות. הוא יכול גם לזרוק אור דרך פורט ה-VFL שלו. שימו לב, אל תסתכלו על הפורט תוך כדי שאתם עושים את הבדיקה הזאת, כי אתם יכולים לפגוע על עצמכם בעיניים. אפשר לבצע בדיקות עוצמות של הסיב, זה נותן לנו ערך דציבלי לעד כמה חזק האות של האור. הוא אפילו יכול לבדוק מתח PoE שיוצא מסוויץ'. הוא יכול גם לבדוק מצלמות IP, הוא יכול לתת להם PoE ואפילו לתת להם כתובת IP דרך שרת DHCP שהוא יוצר, ואפשר לראות את התמונה לייב עליו. הוא יכול גם לבדוק מצלמות אנלוגיות שפועלות בפרוטוקול TVI, CVI ו-AHD. יש לו כניסות תצוגה VGA ו-HDMI שאיתם נוכל נגיד לבדוק DVR אם אנחנו יכולים לראות את האות שיוצאת ממנו, וממש לתפקד כמסך ומוניטור לכל דבר. אפשר לבצע בדיקת רשת TDR שמאפשרת לנו למדוד אורך משוער של הכבל רשת עד 600 מטר, ומהתוצאה ניתן אפילו להבחן נזק לאחד הגידים בכבל. אנחנו מאוד מקווים שתהנו ממוניטור ה-OTDR החדש שלכם. נתראה בהתקנה הבאה.